וגם תמיד, תמיד בידיעה על, על קורס טייס, על סיום קורס טייס, יש הטייס הראשון. משהו הטייס, משהו הראשון. הראשון משהו הטייס, משהו הראשון. כמה אתה מטומטם. אתה יודע, זה הגיע למצב שאפשר להוציא גז מהראש שלך, באמת. הטייס המשהו הראשון, הטייסת הראשונה, הטייס האתיופי הראשון, הטייס הבדואי הראשון. בזמן האחרון נגמרים להם התוארים, אז הם התחילו לחפש בנורות בקורס הבא יסיים הטייס הראשון שדומה לגימל יפית. ומה עוד תמיד יש בידיעות האלה? טייסים שהם בנים ונכדים של טייסים. יעני, בהפוכה של השושלת יש את זה, יואו. שתמיד הכותרת היא, האב הפציץ את הכור בעיראק, הבן גומר היום קורס טייס. למה שנגמר קורס אפסנאים אין כותרת? האבא המציא את הקיטבק, הבן דפק נפקדות. למה? האמת שגם בקורס שמסתיים מחר יש בוגר מפורסם אחד, זה אמיתי, וזה הבן של ברוך גולדשטיין, הבן של ברוך גולדשטיין, שגם הוא לא בן של טייס, אבל לפחות הוא בן של רופא. בחיל האוויר אמרו שהם לא מתחשבים בייחוס שלו, אבל ליתר ביטחון, אסרו עליו לטוס מעל חברון עזה והבית של יוסי שריד. זאת אומרת, שיהיה בטוח. ואיך קוראים לכל אלה שעוד לא גמרו קורס טייס? פרחי טייס. פרחי טייס. פרחי טייס. פרחי טייס. פרחי טייס. פרחי טייס. איך קוראים לכולם? פרחי טייס. זה נורא אידיוטי, אה? פרחי טייס. מאיפה הם הגיעו לזה? למה, למשל, לאנשי השייטת אין לא קוראים ראשני קומנדו? או למג"בניקים מפורחי מג"ב? ואם כבר להמציא כינוי, אז למה לא לבחור משהו שקשור, משהו קטן עם כנפיים? למה לא לקרוא להם זבובוני טייס? אבל הכי מוזר זה שבנות מתלהבות בטירוף מטייסים. אין, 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 יואו, יואו. אש, בשדה קוצים, אש פה, מה קורה, איזה שטויות. כאילו כל הטייסים חתכים. יש לנו פה טייס לדוגמה, יש לנו פה טייס. כן, טייס, בוא, תכניס את הטייס רגע. תבין, יש פה טייס לדוגמה. שימו לב, הנה, יש פה טייס. בוא, זה טייס. אתם רואים? הוא לא מושלם, אתם לא יודעים את זה, אבל יש לו ציפורן חודרנית ברגל. ואחותו נכשלה בטסט 4 פעמים רצוף. אז הוא לא מושלם, יאללה, טוס לי מהעיניים, זה מה שרציתי לראות. זהו, דצי. לא, ולסיום קוראות הזדהות. עם מחזור קורס, טייס, מספר 150, שיהיה להם בהצלחה, שמסיימים מחר, אני רוצה שכולנו נציין את טקס סיום המונולוג. מוכנים? 1, 2, 3! אחד, שתיים, שלוש, בן, בץ, שתם קהל, סדר שאתם מצליחים, אליי. אוקיי, בנימין עובד, אחד, שתיים, שלוש, ו... סביב הקהל, קצת צפותך, חזה אליי. יש לכם קומטות לכולם? בואו נעשה את זה עוד פעם, כי פה הייתה טעות במצלמות. בואו נעשה את זה. רגע, צריך לבחור את הלאות, אצלי תורסם, סיום שלנו, לא מוכנים? אחד, שתיים, שלוש, ו... המאבק בין שר האוצר בנימין נתניהו לראש הממשלה אריאל שרון יגיע ככל הנראה לשיא ביום רביעי הקרוב בהצבעה על דחיית ההתנתקות. מקורבי ראש הממשלה מעריכים שהוא לא יפטר את נתניהו, ואנחנו יצאנו לשוחח איתו על הנושא. Look and listen. אנחנו ממתינים לשר האוצר בנימין נתניהו שמיד ייכנס. הנה הוא. שר האוצר, מה נתניהו? חבר'ה, אני מבקש שתרגיעו את עצמכם. אני אענה על כל השאלות. אני אענה על כל השאלות, חבר'ה. ראשית אתה עם הכפות ידיים הענקיות. מר נתניהו, האם תגיע להצבעה ביום רביעי? לשאלה הזאת יש 3 תשובות. כן, לא ואולי. באמת, למה בכל הצבעה יש איתך בעיות? אתה יודע למה? אני אגיד לך, כי שובב אני, אני שובב, שונא שלום עכשיו, אני לא תומך בהתנתקות, אז אריק לך תמור, זה לא בגלל... שמתנחלים, אני פה מעדיף. אני פשוט הכי רוצה את האריק להחליף. שבר אני, אני שרון. מר נתניהו, אדוני, מר נתניהו. כן, מר, אדוני, באמת. האם מר שרון ניסה לדבר איתך, לשכנע אותך שתניח לו עד סוף הקדנציה? כן, הוא ניסה, אבל אני קונדסון. כיף לי לעשות תוצאות, אני אספר לך קטע. יום שבת, יום מנוחה, אריק בחווה.
שכחתי לו במתנה קופסה של פיצה חמימה. השבאמן סמבך נורא קפצו משמחה, ואז גילה שהקופסה ריקה ובפתקה. שובר אני שובר אחר שלי לצהר, חפש אותי עכשיו אנו. אדוני, כן, אפשר כן. רגע, אפשר לשאול אותך שאלה בלי, אפשר השירה. לשאול שאלה בלי כן. שתענה בשירה? כן. אפשר לשאול שאלה בלי שתענה בשירה? לא, אתה לא תכריח אותי לא לשיר, ואני אעשה מה שבא לי, כי אני... מצוין. יפה ובדיוק. טוב, תודה רבה לשר האוצר בנימין נתניהו. שלום, שלום לכולכם, היה נפלא איתכם, על כן שלום שלום. כבשנו יחד את חבל עזה ולא נזוז בו לעולם, נצמד כמו דבק אל הסלעים, ושימותו הערבים. שלום אתמול התנהלה ישיבת ממשלה בנושא ההצבעה על דחיית ההתנתקות. הדיון הפך למלחמה בין נתניהו ותומכיו. לשאר שרי הממשלה, ראש הממשלה שרון עמל קשות כדי להרגיע את הרוחות. Take a look. סליחה, אם כן אני מתכבד לפתוח את ישיבת הממשלה. נושא הדיון הוא כמובן... הצעת ישראל קאץ, השר ישראל קאץ, על דחיית ההתנתקות. אני רק מבקש מכם הרקסה, דיון מכובד, תרבותי. איזה מן הצעה בזויה זו? מה אתה קופץ? אפשר לחשוב שההצעות שלך יותר טובות. שקט אתה, מנהלים פה דיון מכובדת. שתוק אתה, מטומטם. אדוני השר. עוד שנייה, אני מביאה פה רק לך לכולם. אני מבקש את! רק לחברים. די כבר, לא רואה שאתה רואה שזה! סליחה, אני מבקש, חברים, אני הרי ביקשתי בתחילת בריי. דיון מכובד, אגב פואד לא רוצה לסכסך, כץ קרא לך מטומטם, לא חובה להגיד. אתה קראת לי מטומטמת, יא בומבומה. לא מטומטם, קראתי לך מטומטם. תשתוק אתה, חבית שמן. אני קראת חבית שמן. חברים, אני מבקש, דיון מכובד וענייני. רכבת השמות. כץ, זה לא ענייני, אבל מישהו פה קרא למישהו חבית שמן. מי קרא לי חבית שמן? אף אחד. שתוק. זה פרס, פרס. אבל מה זה משנה? הוא קרא לך חבית שמן, ואתה קראת לו לוזר. אתה קראת לי לוזר? לא אני. חתיכת כלומניק, קולבויניק, מילואימניק. אתה קופץ. מי זרק עליי בורקס? בורקס, חברים, אני מבקש. מי זרק עליי בורקס? סליחה. אני מבקש. מופז, אני לא רוצה לסכסך, אבל דני נווה זרק עליך את הבורקס. אח! כן. אח! הרסת לי את התסרוק כעת! מי? התסרוק את שני, אני מבקש את זה! אני אשר בסדר? ביקשנו דיון. תסתכל, אני מבקש. מי זרק עליי בקבוק קינלי? תן את הסוכר הזה. חמיזת הקינלי, הפואב. מנסים לשאול פה. שקט! מי תורם? מי בבייח? אח, מי נתן לי בסבר רגל? מי בבייח? יהודי, לא נושך יהודי. חברים! אח! חברים! מי זה זאת? אני מבקש. חברים, אני מבקש, סוף סוף הגענו להחלטה, נא להירגע, אני מסיים את הדיון. תודה רבה, בשבוע הבא אנחנו נדון בנושא הקדמת ההתנתקות. אגב, לימור, ביבי קרא לך במה, אישית לא הייתי מתאים. מה? אישית לא הייתי מתאים. אתה בעצמך. מה זה? אימא שלך. סתמי, יד בן ממותה. בהמות כולם, איך אתם פה? עכשיו חיפה, סגן אלה. רגזן! שיט, החוצה לך גם פה! חברים! מי כנה? ישיבת ממשלה. מי אמר את זה? כן, אתמול לא הוכרזו הזוכים בכוכב נולד בגלל שהתגלו זיופים כבדים בהצבעות. כדי לברר מה קרה שם, נדבר עם צביקה פיק. שלום לך, צביקה.
היי אלי, היי, תקשיב אלי, אני פשוט מוחה. בחיים שלך, אבל בחיים אל תגיד זיופים. אני בחיים שלי לא זייפתי. אולי לפעמים אני קצת מגזים עם ה... אתה מבין, אבל יותר מזה שום דבר. היי, אף אחד לא אמר שאתה זייפת, צביקה. אני מתכוון לזיופים בעצמו. מה קרה שם? יש לי המון מעריצות, אלי. מה זה קשור? מה עם הזיופים? בכוכב נולד, צביקה. זה נורא, זה פשוט נורא. אני בתור איש מקצוע, בתור סלבריטאי על, בתור כוכב במה וטלוויזיה, אני אומר לך שזה פשוט נורא. זה באמת נורא כל הזיופים האלה. לא, לא הזיופים. מה שנורא זה שלא זכיתי בקדם אירוויזיון, וגם האחיות שלי לא זכו, האחיות פיק. הבנות שלך אתה מתכוון. תגיד, איך מצליחים לזאב ככה את התוצאות בכוכב נולד? אין לי מושג, אלי, אין לי מושג. אני כל כך עסוק בעצמי שאין לי זמן להתעסק בדברים אחרים, פשוט. אז בוא נדבר עליך. אוקיי, סוף סוף חיכיתי לזה. כולם מדברים כל הזמן על הזיופים ושוכחים שיש פה גם צביקה בסיפור. זה פשוט מעליב. יש לי מחזמר, יש לי תוכנית טלוויזיה, הופעות בכל הארץ וציפורן חודרנית, יש לי מלא מעריצות. אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולשיר לך שיר חדש שכתבתי, אלי. אה, הוצאת שיר חדש? כן. כן, זה נקרא 900 נשיקות. רוצה לשמוע? אם אין ברירה, בבקשה. אוקיי, ממחר סינגל חדש ברדיו. תן לי הוראות פיצוצים, פתח אותי, קרא אותי. או, או. 900 נשיקות לך אהובתי, 900 נשיקות ונשיקה. זה בדיוק אותו שיר אלף נשיקות, שאתה שר 900 במקום אלף. אוקיי, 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 אז עלית עליי בסדר, מתנצל פדיחה, אבל הנה שיר חדש באמת שכתבתי, נקרא הגמד האוטומטי, אוקיי. תן לי הוראות, פיצוצים, פתח אותי, קרא אותי, או. פה הגיטרות. לחן סטריאופוני, אור כחול אדום, תנו לו לדבר עם הרגליים, או. כל המיקרופונים, כאן על הבמה, זהו הגמד האוטומטי. תודה, צביקה, נורא יפה. מה, אל תפריע, יש לי עוד המון שירים שאני יכול להשאיר לך, שים לב. כן, זה היה בסוף החורף, שיגעון. האוויר היה קריר. יש לי המון מעריצות, אני פשוט איש נפלא, אני פשוט משהו ענק, חבל על הזמן. שיהיה בהצלחה, צביקה. אוקיי, יש לי עוד שיר, תמיד אותו חלום בכם, מכם. משרד הבריאות הודיע אתמול על הימצאות ים שושים, שזה סוג של יתוש שלא עוקץ במי השתייה של תל אביב וצפון תל אביב. שלחנו את כתבנו לשוחח על כך עם נציג משרד הבריאות, הנה. סליחה אדוני, אני רוצה לשאול בקשר... סליחה, צהל כבר באים. דבר ראשון, אני רוצה להצהיר, נכון, נתגלו זחלי יתושים לא עוקצים במי השתייה של המרכז והצפון, אבל אין צורך להיבהל, אין בכך כל נזק לבריאות, הכל בסדר, הכל נבדק. בבקשה, שאלות. אדוני, היצירת... כן. מה זה בדיוק הימשוש הזה, אדוני? זה לא בסופו, זה סוג של זחל של יתוש, מנרימה אדמדמה שמגיעה לאורך סנטימטר וחצי, ובתוך כל מטר מרובע מים יש עוד 10,000 רימות כאלה. אבל אני שב ומצהיר, לאחר בדיקות מעבדה שלנו, זה לא מזיק בכלל. איך זה הגיע לשם? הרימה הזאת, היא ניזונה מרקב, אבל אני שב וחוזר, אין בכך שום בעיה, המים עומדים בתקן של משרד הבריאות, אפשר לשתות בלי חשש. אתה כל הזמן אומר שאין שום בעיה, אבל זה נשמע נורא לא סימפטי. אתה היית מוכן לשתות מים כאלה? בוודאי, אין בכך כל נזק, ותודה רבה לכם שבאתם. אני מקווה שהבהרנו את הנושא הזה בפני האזרחים. מי שפה מגיע לגבעתיים... רגע, שנייה, רגע, סליחה, כן. אדוני. בשביל להרגיע את הציבור, בוא אתה תיתן דוגמה אישית ותשתה מהמים האלה. בבקשה, בבקשה, איפה המים? אני אקבל את המים, בבקשה. כן, כן. זה... כן, בבקשה. אני אשתה, אין בעיה. בבקשה, בוא נראה אותך שותה. אני אשתה את זה. בבקשה. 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 אתה אומר שאני לא שותה? כן, תשתה. הנה, אני שותה. אני עומד בפניכם, עיתונאים מכל הערוצים. שאני אשתה. תקרב את זה לפה. בבקשה. מישהו ראה בית מן חוזר? לא, אני חשבתי ללכת, אבל אני לא אהבתי את השני והשלישי. אני מקווה שזה יותר טוב. אני חי... מישהו פה מגיע לגבי עתיים? רגע, שב, בבקשה. כן. תשתה את המים. איפה? פה, המים. אה, המים, תראה. יא אללה. אני אומר לך דבר... תשתה את המים. אני אשתה, לא אדוני, לבד... אבל יש לי ציפור... איזה בעסה שנגמרה העונה של יאיר לפיד, איזה תוכניות מעניינות, הדברים כיף, איך הוא עם הבובה, דן על הבונו לבזר, איך הוא עם הבובה עושה עם הפה והזין, איך זה... תשתה את המים! אין בעיה, אני אשתה. תשתה כבר. תגיד, שירי, מה עם הנשבה? תשתה כבר. טוב, מה אתה, מה קרה?
מים טעימים. לא שתית כלום. מה? לא שתית בכלל. אתה קצר רואי? הנה, קח עוד שלוק. אתה לא שותה, אתה לא שותה את מים. טוב, בבקשה. אך, איזה שלומיאל אני, נשפחו המים. חבל, אני חייב לזוז לגבעתיים. רגע, הנה עוד כוס, תשתה. אבל אני אשתה... תשתה, אבל אני... תשתה עכשיו. אדון. עכשיו, לשתות. עכשיו, לשתות, עכשיו. בבקשה! מבסוט? בבקשה. מה קרה? מה קרה? אני הרוח של הנציג, איזה מטומטם אני. ידעתי שאסור לשתות מהמים האלה. איך אני אגיע לגבעתיים? יאללה, לא חשוב. דווקא תעים. אני הרוח של הרוח של הנציג. אני באמת מטומטם, לא למד בניסיון. יאללה, אני זז. מישהו מגיע לגבעתיים? אני הולך. קלרה, אני בדרך הביתה. אחרי שנים שבהם זועמים קציני היבשה הירוקים על זכויות היתר של טייסי חיל האוויר, החליט ראש אכ"א האלוף אליעזר שטרן, אלעזר שטרן, למחות על כך. מוקדם יותר שלחנו את כתבנו לשוחח עם האלוף דוקטור במיה בנושא. הנה. ערב טוב לאלוף במיה. שלום. האלוף, ראש אכ"א טוען את מה שכולנו כבר יודעים, שחיל האוויר מקבל הטבות ביחס לירוקים. נכון. למה שלא יתוקן העוול הזה? איך אני אמור לדעת? מה זאת אומרת איך? אתה האלוף. אתה טועה, אני השחקן והזמר יהורם גאון. אוקיי, האלוף יהורם גאון. קראת לי? האם הירוקים מקופחים ביחס לטייסי חיל האוויר? זה שטויות. ואני אוכיח לך שאתה טועה, במקרה נמצא איתי כאן מפקד חיל האוויר בכבודו בעצמו, ואני מציע שתשאל אותו. האלוף שקדי? האלוף קשיו, אתה מבלבל את המוח. שטיח! פלוס! השפטה! קבל! הצדה! שלה! שימי זילי זילה! שילה! כן, ערב טוב וחפש עם שאלות. כן, אתה עם הגרבה רשת על הראש. רגע, לפני הכל, אפשר לקבל איזה כוס מים, אני צמיד. תנו לו מים! כן, תודה. הופה! שים, שים. יופי. מישהו יכול לדאוג לחבר שלי גם? בכיף, אני אשמח גם לשתות מים, כן. איפה? איפה? היי! כן, עכשיו. האלוף קשיו, טייסים מדרגות נמוכות. נהנים משכר גדול יותר משל קצינים ירוקים בדרגות גבוהות יותר. זה נראה לך הגיוני? אני חושב שאתה מגזים. בסך הכל המטרה של צה"ל היא לעודד טייסים לחתום קבע. ואנחנו, גם בצבא, בוא נחם פה אצלכם על האדמה. אפשר לעשות משהו בקשר לסיפור הזה? תפעילו פה איזה משהו, תביאו איזה... וואו, עלה. כן, האמת שגם לי טיפה חם. מה זה חם פה? הלאה, הלאה. האלוף קשיו, האם אפשר להניח שבזכות העובדה שהרמטכ"ל הוא יוצא חיל האוויר, האפליה כלפי הירוקים תימשך? כל השאלות שלך נורא חשובות, נורא מעניינות, אבל אני באמת חרבן. איפה השירותים פה אצלכם, במיה? סוף המסדרון שמאלה. בואנה, זה רחוק לי נורא. אתה יודע מה, אני אעשה פה, אוקיי? איפה? פה, פה, פה. אוקיי. האלוף במיה, ראינו אפילו פה באופן מפורש שהקצינים הירוקים מופלים לרעה מול קצינים חיל האוויר. מה בדעת צה"ל לעשות בנושא? אני אישית דיברתי עם הרמטכ"ל בנושא והעליתי בפניו את העניין בצורה רצינית ביותר. ומה הוא ענה? שאני לא אחפש מי נענע אותי. כן. תשמע, במיה, אתה חייב לעשות משהו, המשרד שלך נורא מסריח. יאללה. טוב, חבר'ה, אני זז. תסלחו לי, אה? אתה, כן. ביי. באמת, האמת, גם אני צריך ללכת. נהג! קדימה! זה כבר עבר, ספז נשק. סע! אתה עוטה את ארקדי! אני שמח מאוד להזמין את העיתונאי איתי אנגל. החוק שמאפשר לשרים למנות חברי מרכז למשרות אמון במשרדי הממשלה. כתבנו יצא לפגוש כמה מהאנשים שייהנו מאוד מהחוק החדש. הנה.
שלום, זהבה אברהם, אחות של רוחמה אברהם. איזה קטע, איך ידעת שאני אחות של רוחי? לפי הפן? לא, לפי השם. אבל אין לנו אותו שם, לי קוראים זהבה ולאחותי קוראים רוחמה. טוב, עזבי, עזבי, זהבה, מה הג'וב שאת עומדת לקבל? מנכ"לית משרד הבריאות. ויש לך ניסיון ברפואה? בוודאי, אני כבר 40 שנה אחות. אחות בבית חולים? לא, אחות של רוחמה אברהם. מה קרה, אחרי זה דיברנו על זה. משה, אתה אחיה של גילה גמליאל? דייק, אלי, דייק, אני לא אח שלה, אין לנו שום קשר משפחתי אליה, חוץ מזה שנולדנו לאותם הורים. מפה להסיק שיש קשר, אני לא יודע, אני נמופנם. או, גורעי, גרעי, לה, לה. משה, אני מבין שאתה עומד להתמנות למדען הראשי במכון ויצמן. יש לך את הכישורים המתאימים לכך? בוודאי, תראה, אתה מדבר עם בן אדם, שכל עיזוקו, כל מהווי נפשו, החיים שלו, מדברים על זה. אני מצוין במתמטיקה. שאל אותי, כמה זה 3 × 4? כמה זה 3 × 4? חכה רגע, הנה, לוקח את העזר טקטי, מגליד את השמן הנתונים, תראה, יצא לי סרסור. משה, אני חייב להגיד לך, זה נראה שאין לך את הכישורים להיות המדען הראשי של מכון ויצמן. זה אבל אבלות, בטח שיש לי. דבר ראשון, גרתי חצי שנה ברחוב ויצמן. חוץ מזה, עבדתי 3 שנים בתור שוטף כלים במפגש ויצמן. ושאל אותי מי היה הנשיא הראשון של מדינת ישראל? חיים ויצמן. מה פתאום, עזר ויצמן, וגם הוא היה חבר מרכז ליכוד. גורעי, גורעי. תודה רבה לך, משה גמליאל. תודה, תודה. תודה רבה גם ל... תודה, תודה. תודה, תודה לך. תודה לך, תודה לך. אוי, גורעי. שלום לגילי גוזלן, בנו של חבר מרכז הליכוד, אלי גוזלן. מה קורה? מה המצב? מה העניינים? הכל טוב. הבנתי שאתה עומד להתמנות לסגן שר החקלאות. כן, אבל לא היום, אולי מחר. בעצם אתה תקבל את התפקיד על סמך קשרים משפחתיים. אתה חושב שאתה מתאים להיות סגן שר החקלאות? בטח מתאים. אין אדם שמבין בחקלאות יותר טוב ממני. אני, כל העציצים אצלי בבית, אתה יודע איזה עציצים? אני מגדל שם פרחים, כל פרח, פרח, משהו יפה. אתה לוקח את הפרח הזה. סליחה, אדוני? אדוני, סליחה? אתה לוקח את הפרח הזה, אתה מתחיל לפורר אותו, ואז אתה מוציא את הזרעים שלו פתאום. אדוני? אתה שותל אותם את כל הזרעים, משקה, בינתיים מתקשר לדילר שלך שיבוא לך עוד פעם להביא לך חומר, משהו לעשן בינתיים מהגבות של מוש בן ארי. אתה... אני לא בטוח שאני מבין על מה אתה מדבר. גם אני לא מבין על מה אתה מדבר. טוב, תודה, תודה רבה לגילי גוזלן. אמרת לי תודה. הוא אמר תודה, חבר'ה. הוא אמר תודה. ויש פה מפה, ויש לי... מעל 2 מיליארד בני אדם בעולם צפו אתמול במופע Live 8 למען העוני באפריקה. כל הרכבים הגדולים היו שם, ואפילו איחוד היסטורי של הפינק פלויד. אז פוקס, מסתבר שהיה שם עוד איחוד היסטורי של הקו עתיקה שאולי חלקכם פספסתם. בואו נראה. שלום למוטל שוואבר. כן. מה זה שם, מוטל? אתה עושה סמים? לא, אני פשוט כבר לא מסוגל לבלוע את האספירין דרך הפה, אז אני מרשק אותה. טוב, אולי לפני הכל תכיר לנו את חברי הלהקה שלך. כן, זה שמחה קסנר, קלידים ואלצהיימר. זה... יאללה טופים, זה סעדיה עבדי, כלי הקשה ובריחת סידן. ושם על הבא זה רוג'ר ווטרס. רוג'ר ווטרס מהפינק פלויד? לא רוג'ר ווטרס ממזכרת בתיה. הוא חושב שהוא רוג'ר ווטרס. יחשוב, מגיש לו קרק, דלורס פפיר. רגע, איזה סגנון מוזיקלי אתם מנגנים? אנחנו, זה סגנון ייחודי, קוראים לזה heavy metal. ערב טוב גם לך. אמרתי לך, סינילי מטומטם, תשתור.
אני מבין שאתם מתאחדים לכבוד הלייב אייט, אחרי כמה זמן? 78 שנים. תגיד רגע, כשאני משתין יוצא לי פיפי בצבע זרחני, זה מסוכן? היי ומוטל. יופי, שמחה. יופי, שמחה, יופי. תאומי עוד, תאומי, הוא... מוטל, אני הבנתי שאתה ושמחה מסוכסכים והתאחדתם, למרות שלא דיברתם אחד עם השני כבר תקופה ארוכה. למה לא דיברתם? האמת שאני דיברתי, רק הוא לא שמע, הוא קנה את המכשיר שלו ברמאללה. 88 שנה. כן, כן, שמחה, כן, בסדר. ספר קצת לצופים הצעירים שלא הכירו את להקת המוטלס, מה היה אז? עשינו אז חיים משוגעים, אבל גם היום אנחנו נהנים רק עם הבדלים קטנים. איזה הבדלים? פעם היינו עושים סיבוב הופעות, שוברים חדרים במלון, עושים חפוזים מהריצות על הקיר של החדר הלבשה ונוסעים לחדר מיון. והיום? מדלגים על הכל, נוסעים ישר לחדר מיון. וואלה, זה ממש סקס סמים ורוקנרול. היום זה יותר סקס סמים ופרציטמול. תדה, תנק יו, שקט, מה את שקט קורבה, את מפוצצת לי את האוזן. אני מתה עליך, אתה מלך העולם. בסדר, תסלחי לי עכשיו. אני מריצה שלך, אני מריצה שלך. אני אתן להתחיל את המופע, בסדר, תזגי אותי, איך התנפלה עליי המסוממת אחת. לך תראה, אתה אומר שאני שמים, הבחורה בולה הטקסט הזאת. כן, עכשיו תסלח לי, אני צריך להתחיל את המופע. היי! שווי! דרי! פיר! ואותה ראותה על הבמה נמצא דיוויד ברוזה וקבוצת מיומנה. קבלו אותם בביצוע משותף ומקסים לשיר רומבה. בבקשה, דיוויד ברוזה. תן לה כל מה שתיקח, הכל אתן רק שתסלח, חי אתן לה כל מה שתיקח, הכל אתן רק שתסלח, אתן לה כל מה שתיקח, הכל אתן רק שתסלח, חי אתן לה כל מה שתיקח, הכל אתן רק שתסלח. אתן לה שמש בלילה שחור, אטפס על העץ, אקטוף לציפור, ארקוד איתה רומבה, לא אציץ לאחור. ארקוד איתה רומבה, לא אציץ לאחור. אתן לה כל מה שתיקח, הכל אתן רק שתסתח. אתן לה כל מה שתיקח, הכל אתן רק שתסתח. היי, אתן לה כל מה שתיקח, הכל אתן רק שתסתח. אתן הכל, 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 אתן, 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 כן, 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 כן. אתן לה כל מה שתיקח, כן, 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 תיקח, אוי, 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 אתן לה כל, כן, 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 הוא לא... maleta y decidió marcar en rojo aquella fecha. Echó la última mirada a aquel salón y vio que no sentía pena. Me voy a Cartagena, regreso a Tel Aviv, no he vuelvo de Ipanema, yo no. עושים בכלא אחד, אסי כהן, אלי פיניש, אדיר מילר ועוד, אם כן, מדובר בקליפ חדש של השלישייה המצחיקה, מה קשור, כן, כן, אם יודעים גם נשי. זה הקליפ החדש של ג'אנשן טרקשנס. אני לא אהוד בניי, אני לא גידי גוב, אני לא... אם מישהו בכלל צריך עוד הוכחה להצלחה של מה קשור ולהערכה של הזוכים ציון ואסי ושלום, מספיק להסתכל על רשימת המשתתפים בקליפ החדש.
לא שילמו לכם בשביל להגיע לכאן, שיחדו אתכם בשביל הזה, הבטיחו כל מיני הבטחות ועניינים. חברים טובים באמת. חברים טובים, לא שילמו כלום, מי כמוך יודע שמה קשור, לא מתפרנסים משהו בזמן האחרון. ולבקש מהם זה יהיה חוצפה. הנה, גם אלי פיניש. אנחנו אמרנו להם, תשמעו, צריכים אתכם, זה אסירים וזה... האמת שכל החברים שלנו נראים כמו אסירים, כן, לא? כן, לכולם יש טייפ של אסיר. ולמה פתאום אלבום? מה... אני קודם חושב... קודם כל... אז שאלו. אז אמרו, אז אמרו. אני לא... הרבה שנים שלושתנו הלחנו וכתבנו הרבה מאוד שירים. באמת לא אחד ולא עשרה, כל אחד מאיתנו. אלה דרך היורדת מן הכפר. לא, לא, ברצינות. אני עונה ברצינות, שלום, אני עונה ברצינות. וחיכינו לשלב שנוכל להפשיל עם זה ולהוציא את זה החוצה ולהרגיש בנוח עם השירים האלו. הקליפ של תנו לו צ'אנס מתרחש כולו מאחורי הסורגים. השלישייה מרמלה מארגנת מרד אסירים שמלווה בקטטה המונית בהשתתפות האסירים דני רובס, יגאל שילון, דודו טופז וגם אלי פיניש שמתכונן ברצינות לתפקיד. הלאה, בום, עושה לך... ואז בוא תמצא, לא. ציון ביקש שנעשה כוכפו. שנעשה כמו שבסרטים הסינים ושאלה יושבים עם הזקן וזה, כמו בקיל ביל. מאיפה הידע באמת עכשיו, חוץ מנתניה? לומד את זה כבר 5 שנים. מה? עושה קונג פו וטאי צ'י. איזה חגורה אתה? באמת, זה שחורה. פצוע פה, פצוע פה. עכשיו בברך. שם? יהיה בסדר. ראיתי מרקות, נדלקתי. אווירת השכונה ממשיכה גם כשציון יוצא להפסקה כדי להתפנות. איזה נתניה של פעם. פעם הם זורקים חול ככה, מישהו שם משתין. על הזה שלו. והוא עוד יצא בזול יחסית לבני המשפחה האחרים. אם הייתי איתך שאני אשתי מסכן, הרגו אותו. זה שחטף אחר במכות עכשיו זה דוד של ציון. שיעורי פיתוח קול, עשיתם? לא, כשאתה שר באמת מהלב, אפרופו השיר, כשהרגש יוצא החוצה הוא... אין לרגש שני פנים, רגש זה דבר אמיתי. הוא יוצא זה שם, לא צריך שום מורה לשום דבר, אין מורה לרגש, לא?